וואי, וזה קרה בתאריך, מה זה מיוחד כאילו? זה נדיר לחיות מחדש בתאריך כזה. You feel me? Yeah, yeah, yeah. 432, 432, וואי, נשארתי פה לא במקרה. לא תהיה יד על הפה, אפשר להגיד שיש שוחה. זאת מעיין, תמשיכו לצרוח. אני יודעת שזה מה עצבן שאני עפה עצמי. יש לי מטרה, אז מה שמעניין אותי. אחד על אחד איתי, אין אחד שלא יאהב אותי, ואין אחד שלא תאהב אותי, וגם אם כן זה על הזין שלי. אחד על אחד איתי, אין אחד שלא יאהב אותי, ואין אחד שלא תאהב אותי, וגם אם כן זה על הזין שלי. מנסים להפחיד אותי, לא ולא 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 ולא, שימשיכו להיפוצץ בלי סנס כפרה על מי שפה, שיער בלב כמו במעונה לא, אז מי אני שפחד מרוע? את מהממת, ממש מראה פנים של אישה מאושרת. גברת, תמשיכי למצוץ ותסתמי את החיים. כבר נשרף לי הכל ושרפתי את הכביש, הגיע הזמן שתראו יותר, חייבת פה סוויץ'. אני עושה את זה עם חיוך הכי אותנטי שאיש לא יגיד לו יצא לי פיקס. אחד על אחד איתי, אין אחד שלא יאהב אותי, ואין אחד שלא תאהב אותי, וגם אם כן זה על הזין שלי. אחד על אחד איתי, אין אחד שלא יאהב אותי, ואין אחד שלא תאהב אותי, וגם אם כן זה על הזין שלי. אחד על אחד איתי, אין אחד שלא יאהב אותי, ואין אחד שלא תאהב אותי, וגם אם כן זה על הזין שלי. תכלס, אם אנחנו אחד על אחד ואנחנו לא סבבה, זה בגלל שאתה או את הבעיה.